באמצע שנת 98 הייתי בדרכי לעבודה. יום עבודה רגיל, עמוס, פגישות, טלפונים. משהו שאני עד היום לא יכולה להסביר אותו גרם לזה שבצומת הרמזורים קרליבך אני פניתי ימינה במקום שמאלה ומצאתי את עצמי מול קופת חולים, סניף של קופת חולים שלי, הולכת בלי להבין מה אני עושה, יורדת במדרגות לרנטגן ומבקשת צילום ריאות. עד היום כשאני חושבת על זה לא ברור לי למה עשיתי את מה שעשיתי, מה גרם לי לעשות את מה שעשיתי. יומיים קודם לכן הייתי אצל רופא המשפחה והוא במין חיוך כזה מסכם אמר לי שאני בריאה לחלוטין ושתחושות החולשה שלי הן תוצאה של מתח, והוא שלח אותי לפסיכולוג על רקע של סטרס, מה שנקרא בעבודה. דבר מוזר קרה כשיצאתי מחדרו, הוא נפנף במעטפת צילומי רנטגן שהייתה לו על השולחן ואמר לי, ואני לא אשכח את המשפט הזה, תגידי תודה שאת בריאה ושמצבך לא כמו של זה שהיה כאן לפנייך, ואלה הצילומים שלו, התגלה לו סרטן ריאה. לכאורה מקרה, לכאורה בכלל לא שייך. יומיים אחרי, אני כמו שאמרתי, מצאתי את עצמי למטה ברנטגן של קופת חולים מאוחדת ברחוב שפרינצק, וביקשתי צילום רנטגן, והמילים יצאו לי מהפה, וגם ביקשתי שהרופא יראה אותי לאחר מכן. עשיתי את הצילום והרופא קרא לי לאחר מכן, לא מאותן סיבות שאני חשבתי. הוא קרא לי כי מה שהוא ראה בצילום היה מחריג. הוא ראה בריאות שלי אישה בת 36, גידול ממאיר. והוא קרא לי לחדר בעצם כדי איכשהו לבשר לי את הבשורה. ישבו שם שלושה רופאים, ואחת מהן הייתה רופאה רוסיה שרצתה לעשות לי שיקוף נוסף, וכשהכניסה אותי לחדר היא חיבקה אותי ואמרה לי, כשבן אדם חולה הוא צריך להיות חזק. אני עוד לא הבנתי למה היא מתכוונת, לא הבנתי מה זה נקרא כשבן אדם חולה, ובוודאי לא חשבתי על המחלה. מכאן התחיל תהליך מהיר מאוד ואינטנסיבי בתוך קופת החולים כדי לארגן לי CT ובדיקה אצל רופא מומחה עוד באותו יום. עליתי למעלה לקומה העליונה וכל הגוף שלי רעד. התקשרתי לאחותי הקטנה ובלי להכניס אותה לפאניקה ביקשתי שתבוא לתל אביב, ואני אמרתי לה לבוא לסינמטק ולא לקופת חולים כדי שלא תיבהל. כשעמדתי בחוץ וחיכיתי לה ידעתי בתוך תוכי שמהיום החיים שלי הם לא אותו דבר. לא ידעתי מה, לא ידעתי מה יש לי, אבל ידעתי שמכאן אני לא הולכת הביתה וממשיכה לשגרה. אחותי הגיעה, הלכנו לעשות CT. בשבע בערב ישבתי מול רופא שאמר לי שיש לי סרטן ריאה ושאני חייבת לנתח את זה. אני זוכרת שבאותם רגעים חשבתי לעצמי, כל הגוף שלי רעד. מה עושים? מה עושים בשם אלוהים? מה עושים? באותו לילה אף אחד במשפחה לא ישן, לא אני, לא אחותי. קשה להיזכר ברגעים האלה, אבל באותו לילה, כבר באותו לילה, קמתי מהמיטה כמה פעמים וצעקתי, אלוהים, תודה רבה, תודה רבה שהצלת אותי. אפילו אז בתור אישה חילונית ידעתי שנעשה לי כנס, שהגעתי בדקה ה-90, שאני לקופת חולים הזאת לא הגעתי כי המערכת הרפואית עקבה אחריי ודאגה לי והייתה אחראית עליי. אני לקופת חולים הזאת הגעתי כי מלאך אלוקים הסיט לי את ההגה ושלח אותי לאן שהייתי צריכה להיות בו. זה היה הניצוץ הראשון בשבילי להבין ששום דבר הוא לא מקרה. אבל לא התעוררתי, עדיין לא התעוררתי. מכאן הלכתי לניתוח, אבל אז כבר הלכתי עם תהילים. התפללתי לקדוש ברוך הוא. עברתי
שבעה מדורגים. ניתוח. כאבים היו. עוד ניתוח. כימותרפיה. הקרנות. אנחנו מדברים על תקופה של שנה וחצי. מיוני 98. במהלכה של אותה שנה אני מצאתי את עצמי. חושבת הרבה מאוד על הקדוש ברוך הוא. מצאתי את עצמי שברגעים כאלה שבן אדם נמצא כל כך למטה, אז במה יש לו לאחר? כל החוכמה החילוני הייתה בשבילי כמו חוט תפירה שזורקים לטובה. לא היה בכלום. ברגעים הכי קשים שלי נאחזתי בו. ברגעים הכי קשים שלי, כשחשבתי על הדברים הכי נוראים, והמחלה הזאת מעמידה את הבן אדם בגבול החיים והמוות. הוא לא נמצא במקום הבטוח, בחממה הזאת של אני כוחי ועוצם ידי. פתאום הבנתי שזה בכלל לא משנה מה אני אעשה. אני אקפוץ מהפעם, אני אמכור את הדירה שלי, אני אשלם $1,000,000. לא משנה מה אני אעשה, שום דבר לא יכול להציל אותי מזה. רק כוח עליון. ההבנה הזאת התגבשה בי כל הזמן. אבל אני עדיין לא ראיתי. חיפשתי. כל מיני חברים באו והציעו לי מדיטציות, אודו, קרישנה, מישנה. אני דחיתי את זה. לא בשכל, בנשמה. הייתי קוראת דף מהספר ולא מתחברת. עושה מדיטציה ולא מתחברת. בולעת כדורים סינים ולא מתחברת. אני הרגשתי שלא מגישים לי עזרה אמיתית. לא מגישים לי עזרה. אני ממשיכה מהסיפור הזה וחורגת קצת אחורה. כי באותם ימים התחלתי לחשוב ולהבין שיש משהו בנשמה שלי שהוא אחר. נשמה יהודית. היו לי הרבה שעות לחשוב. נזכרתי שהייתי ילדה קטנה. תמיד הסתובבתי ושאלתי את עצמי, מה יש כאן? בעלים, בפרחים, בעצים, בחתולים. מי עשה את זה? אני זוכרת שהמודעות שלי ליצר הזה של השאלה הייתה תמיד שם. איך בן אדם יכול להיוולד לעולם הזה ולא לשאול מי אחראי? נשמה יהודית. למדתי בכיתה א' וב' בבית ספר דתי, כי אני ביקשתי ללמוד בבית ספר דתי. זאת אומרת, כשאני חושבת על זה, מה ילדה קטנה בכיתה א' חוזרת הביתה ואומרת לאבא ואמא, תדליקו נרות שבת ואל תדליקו אור בשבת. ההורים שלי מזכירים לי את זה. אני כבר לא זוכרת. הרבה קליפות מאז אני התכסיתי. אבל בתור ילדה אני זוכרת שהיה חשוב לנשמה שלי שבת. נסעתי להונג קונג לפני שחליתי. זה היה בפסח עם אחי ואחותי. אני חיפשתי בכל הונג קונג בית כנסת לעשות בו ליל סדר. ולא הייתי דתייה. אבל היה חשוב לי ליל סדר. והיה חשוב לי לקנות חבילת מצות ב-$100 בהונג קונג ולא לאכול באף מסעדה שם, וכך עשיתי. לאורך כל החיים היו לי איתותים. איתותים של נשמה יהודיה, אבל אני לא שמתי לב. אני לא שמתי לב. ואז באה המכה. באותה שנה שבה חליתי, העסק המשפחתי התמוטט עם הפסדים של מאות אלפי שקלים. אמא שלי יצאה לפנסיה. אבא שלי חלה בסוכרת. ואני חליתי בסרטן. זה לא יכול להיות מקרה. משפחה שכל החיים חיה בשלווה וחשה מוגנת בבת אחת. אז אני כבר ידעתי שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו. זה לא יכול להיות. לא יכול להיות שאחי יפשוט את הרגל, ימכור את החנות, יקים עסק, יפשוט את הרגל, אחותי תעזוב את העבודה. לא היה מקום שלא נגעו בו הצרות. לא היה מקום. והקש ששבר את גב הגמל הייתה המחלה שלי. במחלקה האונקולוגית בבית חולים בלינסון, אתם צריכים לבוא לראות מה קורה שם. יש צד אחד של העולם שיושב בבתי קפה ולא מבין שיש צד שני של העולם בבתי חולים. אני שחגגתי כל החיים שלי, מצאתי את עצמי חלק ממחלקה אונקולוגית. בת 36 שוכבת עם אינפוזיה בברידים, פותחת ספר תהילים
ומבקשת מכל החולים להתפלל איתי. זה מה שהיינו עושים כשהיו מזריקים לנו תרה על הברדים. אתם צריכים להבין, אנחנו בשר ודם. היום אנחנו שם, מחר אנחנו כאן. אני הייתי בריאה עד לא מזמן, לא ידעתי להעריך את זה. מה זה לקום בבוקר בלי ללכת לרופא? אף פעם לא אמרתי תודה, פשוט לא הבנתי. חשבתי שמגיע לי לקום כל בוקר ככה. לא הבנתי מה זה לחיות בלי ללכת למחלקה אונקולוגית, ולא הבנתי מה זה נקרא להגיד תודה על זה שאני אוכלת בלי שיהיו לי בחילות מהחומרים הכימותרפיים. תודה רבה על כל הדברים האלה לא ידעתי להגיד. בן אדם צריך להגיע לבית חולים ושיכניסו לו רעל לוורידים ושישברו לו את העצמות בניתוחים, כדי שהוא יבין שאם הוא אוכל והוא מרגיש את הטעם של התפוז ואין לו בחילות, הוא צריך להגיד מיליון פעם תודה רבה. אבל מצאתי את עצמי כבר מתחילה לקרוא תהילים יחד עם כל החולים, וכל החולים יחד איתי, מי מאמין, מי חובש כיפה ומי לא, היינו קוראים תהילים. לפעמים האחיות אפילו היו מסתכלות ואומרות, איזה יופי, איזה יופי. בלילות הייתי שוכבת במיטה ומדברת עם בורא עולם, בלי להבין, עוד בלי לדעת, עוד לפני שחזרתי בתשובה. הנשמה שלי הייתה צריכה את זה. זה לא השכל, לא המחשבה, לא האינטרסים. לא כי אמרו לי, לכי תדברי עם פסיכולוג. הלכתי לפסיכולוגים, הם לא עזרו לי. שמעתי אותם אומרים לי שידם קצרה מלהושיע, פסיכולוגים. הייתי אומרת לפסיכולוגים, אתם יכולים להבטיח לי שאתם מאמינים שאני אהיה בריאה? מאמינים? הם אמרו לי לא. אז איך אני אטפל אצל פסיכולוג שהוא בעצמו לא מאמין בי? בלילות הייתי שוכבת לישון, אלה רגעים מאוד קשים. אני לבד. אמא שלי לא מחזיקה לי את היד. הרופא איננו. אף אחד איננו. אני לבד. ועל מה אני חושבת? על הקבר. על המוות. שאני לא רוצה שהנמלים יאכלו אותי. שאני רוצה לחיות. רוצה לחיות. אבל איך עושים את זה? איך עושים את זה? כלום, כלום לא עוזר. כלום. התחלתי לדבר. מה שנקרא כמו משוגעת, התחלתי לדבר במיטה איתו. קראתי לו אבא, קראתי לו חבר, קראתי לו הקדוש ברוך הוא. לא היו לי מילים, לא ידעתי איך לקרוא לו. אמרתי לו, בבקשה תעזור לי, הרופאים לא יודעים, לא יודעים כלום, הם לא יודעים כלום, תאמינו לי. אחד אומר ככה, שני אומר אחר. זה היה נורא, זה היה נורא פתאום להרגיש חסר ישע. כל החיים אני חייתי מתוך הרגשה שאם יש בעיה הולכים לרופא או לעורך דין, תמיד יש מישהו מלמעלה שמסדר את העניינים. אבל פתאום הבנתי שמעל כל אלה יש עוד מישהו שהוא לא הם. עוד מישהו שאיתו רציתי לדבר, והתחננתי והקשיב לי. אבא, אמרתי לו, אבא, אתה אבא של כולם. אתה אבא של אבא שלי. אתה אבא של אמא שלי.
בבקשה תקשיב לי. ופתאום גם ביקשתי שיסלח לי. אני לא יודעת למה, אבל הרגשתי שאני צריכה לבקש סליחה. תסלח לי. בבקשה תסלח לי. תסלח לי, תגיד לי מה אתה רוצה ממני. רק תגיד לי מה אתה רוצה ממני. מה עושים? לאן ללכת? לא ידעתי כלום. אין, לא שומעים בת קול. אין, איפה כתוב מה עושים? מי אומר מה עושים? ככה לילות שלמים. מתעוררת. חושבת על הקבר. ומדברת. ממש מדברת. היו פעמים שצעקתי. היו פעמים שצרחתי. לא ידעתי מי אני מדברת. התחלתי לדבר. שעות רבות דיברתי. לאט לאט זה הפך להרגל. הייתי מדברת רק איתו. והיה משהו בשתיקות האלה שבהם אני הייתי מדברת, שהרגשתי שיותר מקשיבים לי מכל מה שאי פעם הקשיבו לי. לא עמד מולי אדם, לא ראיתי אוזן ששומעת, אבל ידעתי שמקשיבים לי יותר מכל מה שאי פעם הקשיבו לי. וידעתי שאוהבים אותי יותר מכל מה שאי פעם אהבו אותי. הרגשתי את זה בעצמות. הרגשתי את זה בכל דבר ודבר שקרה לי. ראיתי איך מישהו עוזר לי. הלכתי לעשות צילום. בטעות הטכנאי ירד 2 סנטימטר למטה וגילו גרורה. בטעות. זה לא בטעות, זה הוא שהקשיב לי. כי אם לא היו מגלים אותה, לא הייתי כאן היום. אז תגידו לי, אף רופא, הטובים שביותר, הייתי אצל הטובים שביותר, לא עשה בשכלו את מה שכביכול הטעויות עשו בלי שכל. כביכול. היו הרבה ימים. בשנה יש 365 ימים. יש גם 365 לילות. יותר משנה ויותר מ-400 לילות דיברתי איתו. לילה לילה. עם אבא שלי. ופתאום התחלתי לשמוע. התחלתי פתאום לשמוע. כאילו הקשיב והקשיב. ופתאום התחלתי לשמוע. אלה לא היו מילים. זה לא הייתה בת קול. אבל זה היה משהו מתוכי שדיבר, שידעתי שהוא לא שלי. ידעתי שאלה תשובות. ולמרות כל הצער, ידעתי שאוהבים אותי. אף פעם לא הרגשתי מוזנחת או זנוחה. ידעתי שזה לא קרה סתם. ידעתי. הייתי על זה מוכנה להישבע. הרופאים אמרו לי זה בגלל זה וזה בגלל זה. ואני ידעתי שרק בורא עולם אחראי לזה. הוא נתן, הוא יודע. ידעתי. ומאיפה היה לי השכל לדעת?
מה אני מבינה בזה? אבל היה לי את היכולת לדעת, כי אני פתאום, כי הוא עשה אותי. ואז שמעתי. שמעתי וראיתי שוכבים לידי. שמעתי שאוהבים אותי. הבנתי שמכאן אי אפשר להמשיך באותה דרך. ידעתי שלא יעזרו, לא התרופות ולא הניתוחים, אם אני לאשן את הדרך. ידעתי. ידעתי שאין שינוי חייב להגיע. כאב לי. למה הייתי צריכה להגיע לזה? למה צריך צלקות וכאבים בשביל להגיע? למה לא לעשות את זה לפני? כשהכל עוד טוב, להתחיל לחשוב. מה אני... למה אני כאן? מה באמת המטרה? למה לעשות את זה בתוך בית חולים עם כדורי מורפיום להרגעת כאבים? למה? למה לחכות? אין זמן. לא הייתי צריכה לחכות. הייתי צריכה להבין לי מזמן את הרמזים, והוא נתן לי רמזים. נתן לי רמזים, רק לא ראיתי. אמרתי שטויות. זה לא פרקטי, זה לא הגיוני, זה לא מסתדר. אני בת תרבות, מערבית, מודרנית. אני אשת עסקים. מי מתייחס לרמזים כאלה בכלל? אבל הוא נתן לי רמזים. הדברים התחילו להשתבש כבר הרבה לפני. אבל אני חשבתי שאני אחרי, שאני יודעת מה אתה, שאני אסדר את הכל. וכל כמה שתכננתי, וכל כמה שהתארגנתי, הבלגן היה עוד יותר גדול. למה לחכות? אתם מבינים שכל יום שאתם לא הולכים לבית חולים, זה נס. ואתם חושבים שבאותו יום רביעי, בחודש יוני, ב-1998 בבוקר, אני ידעתי בערב שככה יהיה. אתם חושבים שיש הודעה על זה? אין שום הודעה. פתאום בשנייה הבן אדם מרגיש כמו ג'וק שדרכו עליו, וזהו, זהו. בבוקר העשירי ביוני 1998 היו לי הרבה תוכניות לנסוע לחול ופגישות עסקיות. בערב העשירי ליוני 98 כל התוכניות שלי השתנו. אני בתשיעי ליוני 1998 לא ידעתי שזה מה שיביא איתו יום המחר. אף אחד לא יודע. אז אין זמן יותר טוב מעכשיו. כי עכשיו זה הזמן הכי קרוב. אחר כך יכול להיות מאוחר. אחר כך יכול להיות בתי חולים. אחר כך יכול להיות לילות ארוכים שלא נגמרים. אני מתחננת. אל תגיעו כל כך רחוק עם הסבל בשביל להבין, כי תאמינו לי מניסיון שכשבן אדם מגיע הכי נמוך שאפשר, שום דבר מהכלים במרכאות שכביכול עומדים לרשותו לא עוזר לו, רק הקדוש ברוך הוא. שום דבר מהחוכמה הזאת שהוא חושב שיש לו לא עוזר לו. יש מחלות שנעל הרופאים, יש מחלות שהן מעל בתי החולים. יש מחלות שמעל כל הידע שיש בידינו היום. אני, בתשיעי ליוני 1998, הייתי מוכנה לשים את ידי על כל ספר. שלי זה לא יקרה.
מה אתם חושבים? יש מישהו שיכול לבוא ולהגיד שהוא מעל הסטטיסטיקה? אין אף אחד כזה. פתאום גיליתי שכל בית בישראל סובל את האיסורים של המחלה הזאת ועוד רבות אחרות. אז התקרבתי לאבא, חיבקתי אותו, הורדתי את הראש ואמרתי, אני ילדה טובה, אני חוזרת הביתה, אני חוזרת למה שסבא שלי וסבא של סבא שלי, לדרך שהם היו בה. אני אלמד את החוכמה הזאת, אני חוזרת הביתה. אתם יודעים שלחזור בתשובה זה כמו לקבל מתנה, למרות כל האיסורים. כשהאור מגיע זה כאילו שדופק בדלת אליהו הנביא ומביא חבילה מלאה אור, אור עצום, אור ענק, ואומר, קחו. זה לא דבר פשוט. היום הבכי והדמעות הם בצד האושר, כי היום יש לי את אבא. יותר טוב להיות חולה וקרובה לאבא מאשר בריאה ורחוקה ממנו. היום יש לי את אור פניו, ואני רוצה להגיד לכל מי שמוכן לשמוע אותי שתודה רבה שחליתי. תודה רבה אבא, כי אם לא הייתי חולה אף פעם לא הייתי זוכה, הייתי ממשיכה עם השטויות. והחיים עוברים, זה לא משנה, עוד יום ועוד יום. מה אתה? שיבוא העשיר ביותר והכרתי אותה, המצליח ביותר והכרתי אותה, ויספר לי שהוא חווה אושר עצוף. כמה כסף שלא יהיה להם וכמה מכוניות שלא יהיה להם, אף אחד מהם לא חווה אושר יותר מחמש דקות רצוף. הם קוראים לזה פיקים, אבל אני שזכיתי להכיר את בורא עולם, גם במחלות, גם שהצלעות כואבות, גם עם הכדורי מורפיום, אני מאושרת לראשונה בחיי באמת. זה פשוט לא להאמין. זה זכות גדולה. זה לא פשוט שמלך, בורא עולם מלך, פותח בפניך את השער. זה לא פשוט. לא כל אחד יכול להגיע לארמון הזה. צריך להבין את זה, שזו זכות, שאף אחד לא עושה טובה. צריך להגיד תודה אם פותחים לו את הדלת. אף אחד לא עושה טובה. להכיר את בורא עולם זה רק לטובתך, רק לטובתי. זאת מתנה שאני קיבלתי, לא מתנה שאני נתתי. והיום בעזרת השם אני מבינה את משמעות המשפט, ברוך שלא עשה ניגויה. והיום ברוך השם אני לא רוצה להיות לא בפריז, לא בלונדון, אני רק רוצה שהשם יזכה אותי לעולם לא לעזוב את אדמת ארץ ישראל. אין לי שום בקשות, אני לא רוצה כסף, אני לא רוצה בית יפה, אני רוצה בנים תלמידי חכמים, אני רוצה לעבוד את השם. עכשיו שאני יודעת מה הם החיים, אני לא רוצה למות, אני רוצה לחיות. ואני
ואני מתחננת לבורא עולם שייתן לי הזדמנות, עוד תפילה, עוד ברכת המזון, עוד שבת. זה הכיף שלי. בבקשה אדון עולם, אדון עולם אשר מלך ויותר עם כל יציר נברא, תן לי חיים, תן לי חיים להכיר אותך טוב יותר. היום יום שישי, עוד מעט כניסת שבת, ואני מקליטה את הקלטת הזאת, ובעוד יומיים אמורים לנתח אותי כי הגידול חזר שוב. אני עדיין לא יודעת מה אני אעשה. אני עדיין מבקשת מבורא עולם שיציל אותי. כן, אני מתוך מחלתי מדברת אליכם. אני מקווה ומתפללת שהמצב ישתנה. בינתיים אנחנו אומרים בתפילת 18, וזה גם כתוב בתהילים, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. בינתיים, מתוך כל הבעיות והכאבים, זה מה שאני רוצה לעשות. מבקשת מכל אחיי ואחיותיי היהודים להתפלל עליי שיחיה, שיחיה כדי שאוכל להגיד את תהילתו ולזכות את הרבים, כי אין זמן. אנחנו מעכבים את משיח צדקנו, ולא היינו רוצים בבוא היום לעמוד מלא בושה מול בורא עולם ולהגיד שבגללנו משיח בן דוד מתעכב. שמי אחיה עירית בת פלורין, ואני אחיה עירית בת פלורין מבקשת שתתפללו עליי. מי יודע, מי יודע, התפילות שלכם יעלו לשמיים. מי יודע התפילה של מי תפתח שערי רחמים. והקדוש ברוך הוא יעזור, יעזור לכולנו. תאמינו לי, הוא אל רחום וחנון. למרות הכל, הוא עוזר גם לי. גם להיות חולה צריך מזל. ומאז שאני בעלת תשובה, אני מרגישה בעלת מזל. כל כך הרבה חסד, כל כך הרבה חסד יש ברחוב החרדי בבני ברק. כל כך הרבה אהבה. מישהו הראה לי שהרמב״ם כתב על בעל תשובה, אמש היה זה סמוי מרוחק, משוקץ ותועבה לפני המקום, והיום הוא אהוב וחבר וידיד וקרוב. היום אני אהובה, חברה, ידידה וקרובה. עד אליו אני מאחלת לכם שתזכו לזה. אמן. בעזרת השם, כן יהי רצון. מוקדש לעילוי נשמת האישה הצדיקה חיה עירית בת יחיאל, ולעילוי נשמת מאיר בן רחל.
במרת נפש עבדך המיוסרים בצל ידך יחסו בניך המדוקאים עיניך אליך יסברו בתחנו נפה אליך ידברו אנשם הושיענה אנשם הצליחנה אנא השם בדנפש עבדך אנשם הושיענה אנשם הצליחנה אנא השם בדנפש עבדך אהבתך